חלק גדול מהחינוך שלמדנו מאבא, וגם ממה שהוא היה מחנך אנשים אחרים, זה היה סיפורי צדיקים, זה סיפורים. אתה שומע את הסיפור, אתה חי. סיפורים על אבא סאלי. אומר, היה אומר, אני ראיתי, זה היה בדורנו. סיפורים על הרב צדקה, סיפורים על הרב עטיה, סיפורים על הבן איש חי. סיפורים מתוקים, מתוקים, מתוקים. על הבעל שם. סיפורים, חבל על הזמן. והסיפורים האלה הם ממש מחיים. מה זאת אומרת סיפורים, שתבינו. לא היינו מסכים לישון בלילה בלי סיפור של אבא. אין מצב. זה תמיד יושבי, כל לילה, אני חושב שלמדנו את כל עין יעקב בלילות האלה, ואת כל סיפורי הזוהר וכל סיפורי המדרשים. כל לילה לפני שנה סיפור. וכל פעם סיפור אחר. וכמובן, כמו ילדים, אתה רוצה לשמוע את הסיפור פעם שנייה ופעם שלישית. ולימים, רק הבנתי איזה מתנה קיבלתי רק מהסיפורי צדיקים האלה. אתה פתאום מבין איזה גודל יש. כותב רבי נחמן, שסיפורי צדיקים עושים מוחין דגדלות. פתאום אדם יש לך מושגים אחרים. אתה מבין מה זה צדיקים, אתה מבין מה זה מידות. זה חבל על הזמן. זה דבר שהיה מאוד מרומם, מאוד מחזק. ובגלל הסיפור הזה, אנחנו הצענו, אחרי הסתלקותו של אבא, את הספרים על אביהם של ישראל, שהם רק מספרים סיפורים עליו, ומסתבר שספרי הסיפורים האלה, הם מחנכים בצורה עקיפה, יותר מכל דבר אחר. כשאדם קורא סיפור כזה, אז הוא אומר, אני לא יכול להיות לגמרי כמו הצדיק, אבל קצת, כן? את זה אני יכול לאמץ. וזה זה דבר מאוד משמעותי. אשרנו, מה טוב חלקנו. בהצלחה.